בירושלים, ברגע שאתם נכנסים אליה, אתם חלק מהחלק. באמת מספרים על ירושלים, ואני מניח שלפחות חלקכם, כשמזכירים את העיר הזו, את השם של סבא שלי שמעתם. ואם אתם לא נתקלתם במקור, אז אתם זוכרים את יוסי בנאי, מלפני כעשור, סורמלו. דיברו עליו אי אלו פעמים בירושלים, אמרו שהיה אולי גדול מספרי הסיפורים שהסתובבו פה. אם יש דבר אחד שהוא ידע לעשות יותר טוב מאשר לספר סיפור, זה לשתות. הוא שתה בכמות שבן אדם רגיל היה מת פעמיים לפני שהמבין מה קרה לו. הוא שתה כל כך הרבה עד שסיפרו עליו שהוא נכנס פעם לאיזה בית מרזח בעיר, והמוזג שכבר הכיר שאל אותו, סורמלו מה תשתה? וויסקי, ערק, בירה, יין, והסבא שלי עונה, הסדר לא משנה. תיתן אני מבטיח לגמור. וסבא היה גר בשכונה שנמצאת דקות הליכה ספורות מכאן, אחת השכונות היפות והציוריות של ירושלים, שכונת נחלת שבעה. אם מחר מזג האוויר יאפשר, תלכו, שווה. ובאחד הימים, כך הוא סיפר, ברחוב הראשי של השכונה יש בית כנסת קטן עד היום פעיל, קוראים לו קהל חסידים. הוא יושב מתפלל ולידו חבר מהשכונה, ופתאום החבר מתחיל לזוז על הכיסא, הוא רואה 3 ספסלים לפניו, חבר שלו מהילדות 40 שנה לא נפגשו. בקושי גמר את התפילה, ואיך שהיא מסתיימת הוא בא אצלו וחיבוקים ונישוקים, ואיפה אתה ולאן נעלמת, ואתה חייב לבוא להיכנס, תאכל משהו קטן, תספר, תשמע. והוא תופס אותו ביד, לוקח אותו הביתה, איך שהוא פותח את הדלת, הוא צועק אסטריקה, אורח, ארוחת ערב. והיא באה אצלו, מושכת בכנף הבגד, אומרת לו, טרון שאתה השתגעת? איזה ארוחה ואיזה נעליים, הבית ריק. יש בקושי נשיקה של לחם, מלפפון חמוץ, ואיזה רבע של הקרדה שנשארה משבת. הוא אומר, תביא מה שיש, נסתדר. והיא לוקחת נשיקה של לחם ושמה על הצלחת, ומלפפון חמוץ ושמה על הצלחת, ואת הרבע של הקרדה חוצכת לשתיים ושמה על הצלחת. ומגישה להם, והם יושבים ומדברים ומספרים, וממש בסופו של ערב, זה הבחור מנחלת שבעה מסתכל על זה החבר שלו, 40 שנה לא נפגשו, ושואל אותו, איפה אתה ישן הלילה? אומר לו, פה מעבר לכביש, מלון ורשבסקי. אומר לו, תשמע, מחר בבוקר, דבר ראשון, אני אצלך, לוקח אותך לראות את העיר. 40 שנה לא היית, תראה כמה גדלה ויפתה ירושלים. ולמחרת בבוקר, הוא נכנס למלון, תופס את ורשבסקי הזקן, ושואל אותו, האורח שלך, החבר שלי, איפה הוא? וזה ורשבסקי מתחיל לצקצק בלשון, אל תשאל, איך שנכנס אתמול בערב למלון התקלקלה לו הבטן. וכל הערב אח וטרח, בבוקר לא הייתה ברירה, שמנו אותו על טקסי ביקור חולים שירפאו אותו. זה שומע ביקור חולים, רץ הכי מהר שיכול, נכנס לבית חולים, תופס את הדוקטור, אומר לו, דוקטור, החולה שלך, החבר שלי, איפה הוא? וזה הרופא מתחיל לצקצק בלשון, אל תשאל, המצב קשה, לא בטוח שהוא יצא מזה. ובאמת, לא חלפה השעה, מוציאים החוצה את העגלה. מכוסה. מי שמכיר ומי שלא שילמד, בירושלים לא מלינים את המת. זה רץ לחבר'ה קדישה, חותם על ניירות, משלם מקדמות, לוויה. ובערב 9-10 בלילה הוא נכנס הביתה, כולו שרוט ומרוט, וזו אסטריקה מסתכלת עליו, אומרת לו, יא הבעל שלי, איפה אתה? אני מהצהריים מחכה לך. ותסתכל איך אתה נראה, כולך שרוט ומרוט, אתה בטח גובע מרעב, בוא תשב לאכול משהו. יש איזה נשיקה של לחם, מלפפון חמוץ ורבע של הקרדה שנשארה משבת. והוא אומר לה, לא, אני מהרבע הראשון הרווחתי כבר 3 מצוות. גם הכנסת אורחים, גם ביקור חולים וגם לוויית המת. מספיק, עד פה. תודה.